למיינד היסטוריה ארוכה של עבודה עם מטריקס מוצרי תוכנה. עשינו איתם תהליך טכנולוגי ומסחרי שהיה שוטף ומקצועי. חברת מיינד הוקמה ב-1995. החברה היא חברה ציבורית משנת 2000, מונפקה בנאסדק. מוצרי החברה הם בילינג וקסטומר קר לחברות תקשורת ומוצר של ניהול רישום שיחות פנים ארגוניות לארגונים גדולים. עד לאחרונה השתמשנו במיינד במוצרי קומיוניטי. עם האתגרים הטכנולוגיים החדשים ועם הגידול של הלקוחות שלנו והאתגרים שהם מציבים בפנינו, הגענו למסקנה שאנחנו צריכים לעבור למוצרי אנטרפרייז שהם יציבים יותר, אמינים יותר ועם תמיכה רחבה יותר. מיינד תשתמש באנטרפרייז לינוקס ואנטרפרייז ג'ייבוס, כולל אפליקיישן סרבר, BPM וווב סרבר. מיינד הצטרפה לתוכנית ה-ISVs של רדאט, מה שמאפשר לנו לתת ללקוחות שלנו את פתרונות רדאט, כולל האמינות, ביצועים והתמיכה שרדאט מספקת. כמו כן, זה יאפשר לצוות הפיתוח שלנו ליהנות מתמיכה של היצרן, מכלי פיתוח מעודכנים ומתיעוד מפורט. למיינד היסטוריה עשירה של עבודה עם מטריקס מוצרי תוכנה. היות ומטריקס הם המשווקים הבלעדיים של רדאט בארץ, עשינו איתם תהליך ארוך של בחינה טכנולוגית ומסחרית, תהליך שהיה שוטף ומקצועי והוביל בסופו של דבר להחלטה של מיינד לעבור למוצרי האנטרפרייז של רדאט.